דף י"ג. אנחנו מתחילים בחמש שורות מסוף העמוד הקודם, רב שמעון מלוקיש בשם חזקיה. הוא בא לדבר על מה שאמרנו במשנה, הנטייה של אורלה ושל כלי הכרם שנתערבו בנטיות, הרי זה לא ילקוט. למה לא ילקוט? כי כל עוד שהם מחוברים הם לא בטילים אפילו באלף, מחובר זה דבר חשוב. ולא לא ילקוט כדי לא לבטל את זה, כי אין מבטלים מסור לכתחילה. אז בא רב שמעון בן לוקיש בשם חזקיה ואומר לנו, לוקט שלושה אשכולות ומתאים. כשהוא לוקט שלושה אשכולות, אז בוודאי העורלה או הכלי הכרם, גם אם אחד מהאשכולות האלה הם עורלה או כלי הכרם, הם בטלים ברוב. למה אתה מבטלים איסור לכתחילה? אני אומר, לא, הוא לא מבטל את האיסור, אולי האיסור נשאר ברוב שהוא לא ליקט. וגם אשר הבנן אסור במאתיים. אני אומר, אולי האיסור נשאר בכרם. אני טוען שהוא ברוב. אומרת על זה הגמרא, מה החלפה שיטתי לרב שימן בן לוקיש? זה סותר את מה שהוא אמר במסכת תרומות. תמן, שם דיברנו על תרומה, חבית שיש בה תרומה, והיא התערבבה לו בין החביות, הוא לא מזהה אותה. אז יש לנו כלל, שחביות פתוחות הן עולות, הן בטלות. תרומה בחבית פתוחה, בטלה במאה חביות פתוחות. אבל חביות סגורות הן חשובות מאוד, והן לא בטלות, גם לא באחד ומאה. אז תמן אמר בשם רבו שעיה, היו לפניו 150 חוויות, נתפתחו 100. אני אומר מותרות. מכיוון שהן פתוחות, אז התרומה עולה ב-1 ו-100. ו-50 שנשארו סגורות, הן אסורות. והשאר, לכשיפתחו, יהיו מותרות. ואמר על זה רבי זעירה, לא, אמרו אלא לכשיפתחו, אל יפתח לכתחילה אסור. ואני לא אומר... שהאיסור נמצא ברוב, ואז אני אתיר לעצמי לפתוח את החמישים חביות. אז לכאורה. והכה, ריש לוקיש, פתאום הוא אמר, אכן, שאפשר לקחת שלושה אשכולות. עונה הגמרא, אתה צודק, זה באמת סותר, אבל תמן זה בשם רבו שעיא. והכה, בשם חזקיה. רבו שעיא וחזקיה וחסק... באמת חולקים. וגם נחזק את זה. ואמרינן תמן בתרומות בשם רב שמעון בן לוקיש, פותח שלוש חביות ומתיר. איך יכול להיות? בגלל ואת יאכחזקיה דהכה. שואבת הגמרא, ועוד תנינן במשנה שלנו אמרנו, הרי זה לא ילכוד, ואם ניקט יעלו באחד ומתי, זאת אומרת שלכתחילה לא לוקטים. אמר רבי יוסי ברבי בון קרם, שליקט שלושה, אז מותר לכתחילה, כן תולה ואומר שהאיסור נשאר ברוב. המשנה שאוסרת ללכוד ושליקט כול הון, זה אסור. תני, רימוני בית דן. רימוני בית דן זה רימונים מאוד חשובים. ובגלל חשיבותם הם לא בטלים אפילו באלף. אז אם הם בוודאי אסורים והם יתערבבו, אז אני אומר, הם לא בטלים באלף. אבל ספיקן, רימון בדן שהוא ספק אורלה, ספק אילי הכרם, שהתערב ברימונים אחרים, אני אומר, ספיקן מעלה, רק ודאו אינו מעלה. וגם הדין שאמרנו על קרקע, שדבר שמחובר בקרקע לא בטל, אז גם זה, גם פה אנחנו אומרים, ספיקו מעלה, אבל ודאו אינו מעלה. איך אבידם, מה המקרה? נטייה של עולה ושל כלי הכרם שנתערו בנטיות, אם זה יהיה ספק, כן מעלה. ודאי אינו מעלה. רבי יודן בא, היא לעניין נבלה כן? גם לגבי נבלה נגיד, שכל מה שחתיכה שהיא ראויה להתכבד של נבלה, שאתה אומר שהיא לא בטלה, דווקא אם היא בוודאי נבלה, אבל אם היא תהיה ספק היא כן תהיה בטלה. חזר רבי יודן ואמר, נבלה אין לה עלייה, היא לא תהיה בטלה אפילו שהיא תהיה ספק איסור. לעומת קרקע, שזה אמרנו שהספק שלו יש לו עלייה. רדב"ז מביא כאן את הבית יוסף בסימן נ"ז ובסימן ק"י, והוא מביא שזה בעצם הנידון כאן בירושלמי. המקרה של רימוני בית דן ומחובר מדובר שזה לא אסור רק מדרבנן, כי בעצם מדאורייתא כשהם התערבו חד בית רי זה בטל. אז במקרה כזה, כשמתווסף לנו עוד ספק על עצם האיסור, זה נהיה ספק ספקה. ספק ספקה בדבר רבנן, באמת בטל. אבל בנבלה מדובר שזה חד בחד. שמן התורה זה לא בטל. אז כאן, גם אם יהיה לנו ספק אם הנבלה אסורה, אבל אם היא אסורה, היא אסורה מדאורייתא, לא מצרפים את שתי הספקות. היינו, ספק אחד אם זה נבלה או לא, וספק שני אם זאת החתיכה או החתיכה השנייה, צירוף כזה לא נחשב ספק ספקי. ספק ספקי בדבר דאורייתא לא אומרים ולא מבטל. אז הוא אומר שזה המקור פה, זה המבדון כאן. רבי יוסי אומר, אף יתכוון וילקוט ויעלו באחד ומאתיים, זאת אומרת אפשר לבטל את זה לכתחילה. מה איתם על רבי יוסי? אומרת הגמרא שכדרך בני אדם להיות מידל בגפנים. אז רבי יוסי אומר, כל מה שאסור לבטל, איסור לכתחילה, זה שניכר ממעשיו שהוא בא לבטל את האיסור. אבל כשהוא עושה פעולה שאנשים תמיד עושים, היא לא ניכרת שהוא מבטל את האיסור, זה מותר. טמנטנינה נשאה תרומה שנפלה למאה. תחנן ופחתו. אז אתה אומר, ברגע שהוא טחן אותם, אז החולים קצת הצטמקו, אז אין פה אולי פי מאה מהתרומו. אני אומר, זה מותר. למה? כשם שפחתו החולים, כך פחתה התרומה, וממילא מותר. ותני, כתוב על זה בברייתא, אף טוחן לכתחילה ומתיר. אם הוא רואה שאין לו, חסר לו קצת, אין לו פי מאה מהתרומו, ואם הוא יטחון, אז הטבע של החיטים שהם קצת מתנפחים בתחינה, אז הוא יכול לעשות את זה לכתחילה, ומתיר. מי מתיר לבטל איסור לכתחילה? אומרת על זה הגמרא, מתניתין דרב יוסי. דאמר, אף יתכוון וילקוט ויעלו באחד ומאתיים. זה שיטת רב יוסי. אמר רבי זעירא, הוא אומר דברי הכל. פה גם רבנן יודו. למה? כי בסופו של דבר, גם הכוהנים, כשהם יקבלו את התרומה האלה, מה הם יעשו? הם יתחנו את זה ויאכלו. הם לא אוכלים את התרומה ככה שלמה, את החיטים שלמות. אז כיוון שכן, דרך הכוהנים להיות טוחנים מדומה לתוך בתיהם, אז גם הבעלים, הישראל יכול לטחון את זה. ובאופן כזה גם רבנן מודים. מה נפק מין בנון, מה נפקא מין אם זה רק דעתו של רבי יוסי או שכאן גם רבנן מודים? כלי הכרם. אם יקרה כלי הכרם, תבואה של כלי הכרם, שהתערבבה בתבואה אחרת. על דעת דרבי יוסי טוחן ומתיר לכתחילה. כי ככה דרך לטחון. אבל על דעת דעתון דרבנין אין טוחן ומתיר. פה אתה לא יכול להגיד כהנים, לא מבינים את זה לכהנים. אי אפשר לבטל איסור לכתחילה, לכן כאן לא יהיה לזה תיקון. עד כאן דף י"ג.